בוא נראה את הממוצע שלך, כאילו אם אתה... בוא סבבה, נראה אם זה סבבה, בסדר. סבבה, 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 סבבה. אני אעשה לך שיתוף. אבל פדרו הגיש ישר, אחי, מה? גם אין לו, יש לו בערך כמו שלי. פדרו קיבל? כן, הוא קיבל תוך 3 דקות. אני אגיד לך מה ההבדל בינך לבין פדרו. פדרו נכנס ישר עם ממוצע צופים קבוע, ואתה לפני חודש עמדת על 20 צופים. לא, מה פתאום? כן, חודש לא. קודם עמדת על 20 צופים, מיכאל. לא, אני אומר לך שלא היה לי ממוצע של 40 ומשהו. הנה, עכשיו אני 100. אתה רואה, זה קפיצה מטורפת, זה לא בסדר. בוא ננסה, נו, בוא ננסה. חכה, בוא נסתכל, איך קוראים לך UGZ אותיות? הנה, תראה בזה שלי, אחי. רגע, הנה, אני צופה בזה בלייב, דקה. בוא נראה. 140, 40 רגע, דקה, בוא ניכנס. יש לכם ממוצע. אחי, רשום לך פה, אני 100 צופים ממוצע. 99. רגע, אבל אתה צריך להסתכל על הממוצע של הלייבים, לא על 30 ימים אחרונים, הנה, 99, 30 ימים אחרונים. אתה צריך להסתכל אבל על הלייבים, אם יש לך קפיצות גבוהות. נגיד, אם יש לך לייב של 27 צופים, ואז לייב של 98, זה קצת מוזר, אתה מבין? ממוצע. כן, אני מסתכל, תראה שיתוף. נו. בסדר, לייב אחד היה לי 27, כל השאר 80, 55, 64, 98, 92, 102. פה ושם יש לי נפילות, אבל רוב הזה זה סבבה, אחי. חוץ לזה מראה לך שאתה בקיק. 99. ואתה על מספיק סאבים והודעות בצ'אט על כמה אתה? 1021. כמה אתה? לא זה. כן, אני יותר ממך, אחי. סבבה, זה טוב. יאללה. שטח זה די משהו שם. טוב, תקשיב. אל תסתכן, פשוט תגיד לג'מיני לכתוב לך, תגיד לג'מיני, הנה בוא אני אעשה לך את זה. אני רוצה... אם אני מתרגש, אחי, רגע, ואם מאשרים אותי, אני ישר מקבל את ה... אם מאשרים, אני באותו לייב או שאני צריך לסגור את הלייב? אתה צריך לסגור ולהדליק אותו בשביל הפרטנר. סמק. באתר קיק. אני רוצה להגיש בקשה לפרטנר בפלטפורמת קיק. בפלטפורמה? על בסיס. דמיין לכתוב דברים כאלה עם AI. סתום את הפה שלך, וואי, נראה לי ככה אני קיבלתי בן מטוויץ' וככה אני קיבלתי גם את ה-Verify וגם את הפרטנר. כאילו, למה שסתם תסתכן? לא, השאלה אם עשית את זה בלייב, שאתה מגיש בקשה דרך... בטח שעשיתי את זה, עשיתי את זה בלייב, כן. בלי עוד... סבבה, לא, בגלל זה התקשרתי אליו ולא לעודד, אתם מבינים? כי הוא מבין עניין, אחי. טוב, אני רוצה להגיש בקשה לפרטנר בפלטפורמת קיק. חשוב לי... תגיד לו לכתוב את זה על בסיס הודעות שהצליחו. תשלח לו קישור לערוץ שלך. רגע, אני רוצה להגיש בקשה לפרטנר בפלטפורמת קיק על בסיס הודעות קודמות שהצליחו. אני שולח לך את הסטטיסטיקה כדי שתבין איך להתנסח בהודעה ומה להציג להם. אוקיי. וואלה, נראה לי אתה תקבל, שתדע. גם אם לא, אז חודש הבא כאילו, זה... זה מבאס אותי, אבל לא נורא. כן, לא, זה מבאס, אבל תחשוב שלי דחו 3, הייתי ביפן ודחו לי באמצע יפן. ליטרלי הגשתי בקשה שהייתי ביפן ודחו לי. אבל כמה היית שם שדחו לך? היית ממש על הקסקס? לא, הייתי על 90. אבל... וואי, למה דחו לך? לייבים פה, לייבים שם. לא יודע. אבל נראה לי ישרו לך. בוא נראה את החודש הקודם שלך. יש לי גם 17,000 עוקבים. אל תכניס את היוטיוב, זה לא קשור. למה לא? 17,000 עוקבים ביוטיוב. לא יכול לראות את החודש הקודם. זה עשרות. כי יש לך גם לייבים ארוכים. ועל כמה סאבים אתה? על בדיוק 25 או שאתה קצת יותר? כאילו אינדיבידואלים. מה? על כמה סאבים אינדיבידואלים אתה? רשום לך, הנה. 33. יופי, אז זה מעל... אם לא מאות אלפי צפיות. אתה מעל הדרישות בהרבה, נכון? אתה לא בדיוק עומד עליהם. כן, רגע. מעל, הרבה מעל. כמה אם שעות לא מאות שידרת אלפי החודש? צפיות. כמה שעות שידרת החודש? 100 שעות. אם לא מאות אלפי צפיות בטיקטוק. ישרו אותך. רגע, 17,000 עוקבים ביוטיוב ועשרות אם לא מאות אלפי צפיות בטיקטוק. בנוסף, תשים לב גם לכמות השעות ששידרתי וכמות הסאבים יחד עם הצ'טרים.
שוב טוב זהו. בוא נראה מה הוא אומר. בוא נראה. אני יכול לפתוח את האימייל שאני שלחתי להם, אישרו אותי ב-20 דקות כאילו, וואי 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 וואי, אני מתרגש. נגיש להם. אני לא יודע אם בלייב זה רעיון טוב, אבל נגיש להם, אחי. תראה, זה מה שאני כתבתי להם. אני מגיש להם את זה, אחי. תראה מה, תביא לקרוא. I'm waiting to officially apply for Kick Partner. I have successfully met and exceeded all Petro partner requirements, and I'm incredibly excited about the momentum and future of my channel on my platform. I'm primarily stream. זה טוב. Hey guys, my channel username is IGZ. As a question, I'm becoming a feature in deep dive into like... לא, מה פוטבול מנג'ר? בני זונות. כי אני מתייעץ איתו הרבה על פוטבול מנג'ר, הוא חושב שאני משדר פוטבול מנג'ר. שנייה, אני אתקן. לא, זה סבבה. content creation... ערוץ שלי קוראים IGZ. יופי, יאשרו אותך לדעתי, אתה יודע? גיימינג וגם ריאקשנים. בוא נעשה פרדיקט אם יאשרו אותו, צ'אט. פלאש פרדיקט. אפשר להגיש בלייב? כן, לא נראה לי יש בעיה עם זה, אבל סתם כזה... האם... מיכאל יקבל פרטנר. בוא נעשה פרדיקט, צ'אט. פיצ'ר אינדיב דייב. יש לכם 10 דקות להמר, צ'אט. I want to highlight a few metrics from the first massive community infection. Shit is highlighted streaming for under steady version maintain awkward well above the ground solid foundation. זה טוב, תעשה העתק הדבק, אל תקרא את זה, לא צריך, הכל טוב. תעשה את זה. סבבה. יאללה, תגיש, אתה יודע מה האימייל שלהם? ישיבו לו תשובה עוד 15 דקות, צ'אט. יביאו לו עוד 15 דקות תשובה כאילו. אימא'לה. מיכאל, יש לכם, מיכאל! רגע! יאללה, 3 אגורות לשעה! let's fucking go, רגע. וואלה, פרטנר זה ביג, אחי, וואלה, פרטנר זה ביג. אני מתרגש בשבילך, ממש. צ'אט, תלכו לו את הלייב ברקע. שיהיה לו עוד... כן, תודה רבה. תשלחו לו גם הודעה בצ'אט, שיהיה גיוון. IGZ, לינק לערוץ קיק. רגע, צ'אט, שנייה. אבל שלא יראו שעשית את זה מהצ'אט GPT, אתה יודע. מה לא? כאילו, תחתוך את החלקים שהוא רשם בעברית נגיד. מה, אתה מטומטם? כן, לא, שאתה לא תהיה אוטיסט. תהיה דפוק, אחי. יופי. יאללה מיכאל! רגע. הופה, בוא נראה. וואלה, יש אצלי פרדיקט גדול, צ'אט, תאמרו. I want to officially kick part of organs successfully met and exceeded all that. רגע, צ'אט, אני בכוונה לא מראה לכם, שנייה. I'm really excited about the momentum and future of my channel platform. My channel username is IGZ. My content is dynamic mix of gaming, feature and deep dive. שלחתי לך פה את מה שאני שלחתי להם. שלחתי הודעה קצרה ולעניין, רשמתי להם שאני משדר הרבה, דחו אותי כמה פעמים, עבדתי על להגדיל את הקהל שלי, שאני עושה ירלים, יש לי קהל חזק משל עצמי, ואז אמרתי להם תודה רבה וביי. Variety of games alongside passionate discussion about... יאללה מיכאל! וואלה אתה תקבל לדעתי. אין סיבה שלא. Alongside the US reaction streams, let's keep the chat and over my favorite. צ'אט לדבר. follow שנייה. אוקיי, 100 שעות, ביונד קיק, אני בדיוק יורד על סקרימיש. per video fully committed to growing. לא צ'אט, אבל אל תצאו מהלייב שלי בשבילו, תשארו פה רגע. לא, מייקי. וואלה יופי. צ'אנל. נשים את הקיק ואת היוטיוב ואת כל השיט הזה, אחי. יופי. שיראה להם את זה, אחי, את השיט, אחי. רגע, שנייה. וואלה, יאשרו אותך ממש מהר. לא, אני מקווה שיאשרו אותך. צ'אט להמר. יוטיוב, צ'אנל. לפי דעתי תקצר את זה, אולי זה קצת... לא צריך, הכל טוב! ואל תדאגו, צ'אט, תשתרגש אותו באחי. טוב.
אתה לא רוצה, תראה לי רגע, תראה לי את האימייל. רגע, מאי... תכתוב בכותרת של השליחה של האימייל את השם שלך ופרטנר האפליקיישן. רשמתי. תכתוב IGZ, פרטנר אפליקיישן. יופי. רגע, מי טיק טוק, נשלח את עכשיו בהתחלה הבוט יענה לך, אז אל תתלהב שהם שלחו לך הודעה, ואז אתה תקבל את הפרטנר. טוב יאללה, זה מה שאני שולח, רגע שולח לך בדיסקורד, שלחתי לך. בוא נראה. כמובן יותר מסודר. איי קיק פרטנרשיפ, זה הרבה יותר מסודר, אצלך זה בולגן, אבל... יש לך את זה ככה, אולי תבין ככה יותר טוב. ככה תבין אולי יותר טוב. זה יעבוד. בן זונה. צ'אט, אני שולח! בן זונה, תשלח. שלחתי. נייס! זהו, יש לנו את זה מיכאל. מומנט אוף טרוט! איזה ריגושים! מומנט אוף טרוט, אחי. מומנט אוף טרוט. זה רגע האמת, מיכאל. מומנט אוף טרוט. כל מי שצופה במיכאל שיכתוב הודעה שיהיה לו שמות מגוונים בצ'אט, זה כאילו כמה שיותר, אחי, זה רגע האמת. יאללה, רוצה לשחק משהו או שאתה עדיין מגיב? אני עדיין מגיב. טוב, יאללה, ביי, אחי. תודה רבה על יאללה, העזרה. תחזור אליי עם התשובה, יאללה, ביי. ביי לשמה, ביי. צ'אט. This is the moment of truth. אחי. This is the moment of truth. The moment we all been waiting for, אחי. זה הרגע לא חיכינו. אני רוצה לקבל את הפרטנר כי מגיע לי, אחי. כי אני עובד קשה, אחי. מגיע לי, אחי. שרוצים, יכולים. אני אמשיך להגיד את זה. כשרוצים, יכולים, אחי. אוקיי, בוא נוריד סקווירל וויט הגן, כמו שסיפרנו, כמו שדיברנו. אוקיי, וואו, אני מתרגש. כמו שלא התרגשתי, המון זמן. קדימה, וואו, צ'אט, אם אני מקבל את זה, אני בוכה בשידור, אחי. נראה לי בוכה... הם ענו לי. Thanks for reaching out. זה אוטומטית ריספאונד. Interest joining kick partner poplan, the fast track poplan. Just kidding. In the meantime, please make sure your email dice for kick registered email address. רגע, מה? Respond matcher, confirm that we received your message, סבבה. For kick registered email address and include your kick channel name in the message. Reach our YouTube, feel free to share link, אוקיי, סבבה. Our team will review your request and get back to you shortly. סבבה. טוב, בוא נחכה. טוב, בינתיים נוריד את הסקוויל וויט הגן. עד שיענו לי. Let's fucking go. בינתיים נקנה את זה. סתום את הפה שלך, קנג'י! סתום את הפה, אחי. אימא'לה, אחי. אימא'לה. נראה לי צופים בי עכשיו. אני מפחד, אחי, רגע. פאקינג שיט, אחי, רגע. לא רוצה להיות בוט. אני מפחד, אחי, רגע. אוקיי, צ'אט. אוקיי, רגע. קודם כל בוא נראה איזה גרסה זה הסקווירל וויט הגן. איזה גרסה הזאת? צ'אט, לקנות את זה? אני לא יודע, זה משחק טוב? משחק טוב, אחי? לקנות את זה? לא, זה משעמם. בוא ננסה, אחי. מקסימום משעמם, נעלה משחק אחר, אחי. בהצלחה, תודה, שחף. מה איתך, נבו? צ'אט, מקסימום משעמם, נעשה משחק אחר, אחי. לא? מה אתם אומרים?
יאללה, 25 שקל, נראה לי נעשה, אחי. Airbnb, תודה רבה, יא מלך. תודה רבה, סרטון, תסגור את הלייב. וואו, הסרטון. חבר'ה, הסרטון שלי עלה, אתם מוזמנים לראות. עלה לי עכשיו סרטון לערוץ, שכחתי לסגור את השידור ביוטיוב, חברים. אתם מוזמנים לצפות בסרטון שלי ביוטיוב, הוא עכשיו עלה, אני מפחד קצת להפיץ אותו פה. אבל הנה, שם כבר הפיץ. זה הסרטון, חברים. אני סוגר את השידור ביוטיוב, תלכו לשם, אוהב אתכם. סבבה, סגרתי את השידור ביוטיוב, אנחנו ממשיכים בקיק. מעולה. מה זה האתר הזה פה? מה זה החרא הזה? למה זה פתוח לי? טוב. יאללה, בוא נראה את המשחק הזה, צ'אט. בוא נראה אם הוא משחק טוב. יאללה, נראה לי אקנה אותו. קצר בבקשה לפרטנר? כן. יאללה, אני קורא את המשחק וזהו, צ'אט. פאק איט. סקווירל וויט הגן! יאללה, קנינו את המשחק, אחי. קנינו את המשחק, מקסימום לא יהיה טוב, אחי. נעשה ריפון. let's go! אחלה אופיר, יא מלך. צ'אט, אני מרענן כל שנייה, אחי, את המייל, אחי. כל שנייה אני מרענן, אחי, באייפון. אימא'לה, אני מפחד, אימא'לה. יש לך את כל הדרישות? כן. יש לי את כל הדרישות. מה, נגיד לעודד שהגשתי? או שעוד לא, נראה לי עוד לא. בבקשה לפרטנר. פדרו אישור! הנה. קונגרצ'יליישן! אישרו אותי! let's go! fuck it! let's go! אישרו! קונגרצ'יליישנס, אחי! סוף סוף אני הפראוד, אחי! let's fucking go! let's fucking go, אחי! let's fucking go, אחי! וואו, עכשיו אני באמת עובד לבכות, חכו רגע, צ'אט, אני באמת עובד, רגע, צריך לעצור את הדמעות. רגע, אני בדיוק היום אמרתי לא לבכות בשידור, אחי. וואלה, זה מרגש, אחי, וואלה, זה מרגש אותי, אחי. רגע. רגע, צ'אט. רגע, זה מרגש אותי, אחי. זה מרגש אותי, רגע. וואי, לא מאמין, אחי, כמה עבדתי קשה, אחי. 100 שעות, אחי. 100 שעות שידרתי. וואי, אחי. בחיים שלא קיבלתי פרטנר באף מקום, אחי. אני רוצה להודות קודם כל, בראש ובראשונה, לעודד, וואלה, שעזר לי, אחי, ודחף אותי להגיע לפרטנר הזה. אבל באמת, לפני עודד בכלל, אני רוצה להודות באמת לבת זוג שלי, המדהימה, שאמרה לי, תלך על זה בכל הכוח, אני מאמינה בך, באמת, אני רוצה להודות לה, בראש ובראשונה לבת זוג. לפני הכל, ואחר כך גם לעודד, שדחף אותי גם לזה, ועזר לי ופלש אליי. זה באמת לא מובן מאליו, לסנסי, אחי, גם שעזר לי, אחי, לכולם, אחי, תודה רבה לכם, חברים, אני לא אכזב אתכם. אני אעשה את התוכן הכי משוגע שקיים פה באינטרנט, אתם תראו. ואנחנו רק עולים מדרגה, אחי. עולים שלב, אחי. כמה שיחות, אחי. כאילו קיבלת גרמי, אחי. בשבילי, זה גרמי, אחי. וואלה, בשבילי, זה פאקינג חותמת להגיד, וואלה, אתה סטרימר, אחי.
פאקינג סוף סוף קיבלתי חותמת שאני סטרימר, אחי. ולא סתם, אחי, איזה מישהו הכי רגיל. אני פאקינג תואר של סטרימר, אחי. קיבלתי פרטנר. קיבלתי פאקינג פרטנר, אחי. אומרים לך, אתה סטרימר. כל החיים שלי אני רציתי להיות סטרימר, אחי. וסוף סוף קיבלתי את החותמת, אחי. זה תואר של סטרימר. זה לא כל אחד יכול להגיד, אחי. וואו. איזה תואר, אין לך בגרות. מה הקשר? זה תואר של סטרימר, אחי. יש לי תואר במשהו, אחי. תסגור ותפתח את הלייב? לא צריך, הכל טוב. תתקשר אליי. אחי,